אבל תגיד לעצמך, אני בן אדם. אני בסמים, אני בזבל. אבל אני בן אדם. אתה בן אדם. אין הבדל בינך לבין משהו, אתה עכשיו בצרה. מילה זה סוג של גאולה שאת פועלת את עצמך מהיצר הרע שנקרא סמים, שזה הסמ"ם, שהסמים זה בעצם מטעימה מעץ הדעת. אסור לדעת בהם. כן, אני משובד לשימוש עצמו, אבל זה בגלל שאני חולה, זה משהו אחר. אני אעשה חצי תיקון אם אני אצא מהשימוש, התיקון השלם יבוא כשהמשיח יגיע. וזה כי אני מאמין באלוהים, ואני מאמין בכל מה שנעשה. כן, אלוהים זה האמונה, אלוהים זה ההרגשה, זה התחושה בלב. אלוהים זה מישהו שברגע שאתה מתמוטט, אתה מסתכל על השמיים וצועק. לא, אני לא מהסס לרגע. אני כן שואל הרבה שאלות. לא, למה הוא לא נמצא ברגע הנוכחי הזה, ולמה הוא לא נמצא ברגע הנתון הזה, ולמה הוא לא נמצא היה שם, ולמה הוא לא היה שם. אני כן אני בתור בחור, אני כן בוחר לקחת את החלק שלי וכל הטיפול שלי, אבל אני מאמין שאלוהים היה שם בדרך, אבל אני פשוט לא ראיתי אותו. משתדל. זה הגאולה שלי בסוף של דבר. לצאת מפה ולחכות למשיח. Some people focus on the thoughts that are haunting them. You're wasting your breath because you are trying to kill something that cannot be killed. But how can you get rid of that thought that is haunting you? Replace it with another thought. Do not be conformed, but transformed. How do I get transformed? How do I change from a worldly human to a spiritual human? Renew your mind. Change your mind by going back to your origin. Your origin is God, and God gave you His word. לשיגעון הכל חוזר אליי, גם במקום ממנו באתי אין שלום, והמסע הזה כבד וקצת גדול עליי, אני צריך לגדול מזה ודי,